שלום, שמי עורכת דין שרון יונוביץ', והיום נדבר על מה זה הנחיות מקדימות בייפוי כוח מתמשך. הנחיות מקדימות בייפוי כוח מתמשך זה בעצם המקום שבו אתם באים לידי ביטוי. אתם כותבים את מה שאתם רוצים, בין אם זה בנושאים רפואיים, בנושאים כלכליים, פיננסיים, בין אם בעניינים אישיים. יש חלק בלתי מוגבל בייפוי כוח המתמשך שאתם יכולים לבוא לידי ביטוי ולהסביר למיופה הכוח שלכם, כלומר מי שיטפל בכם ככל שאתם תהפכו להיות לא כשירים קוגניטיבית, מה בעצם אתם ממש רוצים שהם יעשו. זה יכול להיות איזה רופאים אתם רוצים שיטפלו בכם, איזה הליכים רפואיים, בעניינים כלכליים, לתת להם הרשאה למשל לנושא של להחליף אתכם בנושא של פינוי-בינוי או כל עניין אחר. וגם בעניין האישי, לרשום שם מה אתם בעצם רוצים. יש לי סרטון נפרד על הנושא של עניינים אישיים בייפוי כוח מתמשך, ושם אתם תשמעו על מה אפשר לעשות, הן מבחינה של לכתוב על איפה אתם רוצים לגור, איך אתם רוצים להתנהל אם חס וחלילה אתם הופכים להיות לא כשירים, בבית עם מטפל, אולי בבית אבות, אולי סידור אחר שאתם כבר רוצים לקבוע מראש עם מיופה הכוח שלכם, וכמובן דברים אחרים. אז זה נקרא הנחיות מקדימות, והעורך דין שיערוך לכם את ייפוי הכוח המתמשך, עליו לרשום את כל הדברים שאתם רוצים או חושבים שכדאי שהמיופה כוח ידע שאם בעוד כמה שנים או חס וחלילה בזמן הקרוב משהו יקרה לכם, הדברים יהיו ברורים. אז בינתיים זה הכל ונתראה בסרטון הבא.